לכולם, אני חן מזרחי, מחן במטבח, והפעם בסרטון הזה שהוא קצת סרטון מיוחד ואני תכף גם אסביר לכם למה, אני אראה לכם איך להכין עוגיות צ'וקלט צ'יפס ללא גלוטן ממצרכים שנמצאים בכל בית בלי שום איזה תחליף של קמח ללא גלוטן, משהו שצריך להשיג במיוחד, דברים שנמצאים בכל בית, פשוטות, עוגיות פשוטות, טעימות, לא ירגישו בכלל שהם ללא גלוטן. עכשיו, את העוגיות האלה אני מכינה לבת שלי הגדולה, בת 12, שהיא צליאקית. לפני כמה שנים גילינו שיש לה צליאק, ומאז שגילינו אני כל הזמן במטבח מנסה להכין דברים ללא גלוטן. הרבה פעמים אני כן מכינה מכל הקמחים שהם תחליף לקמח רגיל, אבל מן הסתם היא לא צליאקית, היא לא יכולה לאכול, אם לא הסברתי לכם קיצור, היא לא יכולה לאכול גלוטן, כל דבר שיש בו גלוטן, כמו בקמח לבן, קמח קוסמין, קמח שיפון. בקיצור, מאז שגילינו את זה, אני כל הזמן מנסה להכין ניסויים בבית שכל מיני מאפים, מאכלים והכל ללא גלוטן. ונראה לי שיאללה, הגיע הזמן לפתוח את הקטגוריה ללא גלוטן בערוץ שלי ובאתר. אני אפתח במיוחד עכשיו עם העוגיות האלה, ואני מקווה שאתם באמת, מה שאני מכינה, אם יש לכם בבית גם ילדים צליאקים, או שאתם בעצמכם, או שבכלל אתם בדיאטה שהיא ללא גלוטן, מקווה שאתם באמת תיקחו את המאכלים האלה ו... תפרחו ויהיה לכם טעים. אז יאללה, זה היה פתיח ארוך, אבל אני רוצה להגיד לכם שהעוגיות האלה, אני אוכלת לבת שלי את העוגיות האלה, כי מרוב שהן כל כך טעימות, והן פשוט משנות חיים העוגיות האלה. ממש ככה, הן מעולות. עכשיו בואו נעבור למצרכים. אז ככה, יש לי פה חמאה, יש לי פה ביצה, תמצית וניל, סוכר חום כהה, אבקת שקדים, או קמח שקדים, או שקדים תכונים, כל פעם קוראים לזה בשם אחר, מלח, אבקת סודה לשתייה, ושוקולד מריר, אפשר גם שוקולד חלב, מה שאתם אוהבים. עכשיו, הסוד בעוגיות האלה שלי, זה להכין בעצם חמאה חומה. עכשיו, חמאה חומה, שמתי את החמאה בקלחת כזאת, חשוב שזה יהיה... שזה לא יהיה עם ציפוי ננסטיק כהה, כי אז אתם לא תראו מתי החמאה תהפוך להיות חומה. אני בעצם ממיסה את החמאה, ואני קצת מתגנת אותה. מה שבעצם מתגן בה זה כל המוצקי חלב שיש בחמאה, הם הופכים להיות שחומים, ואז מקבלים זהובים כאלה, ומקבלים טעם אגוזי כזה נפלא, זה אפילו מזכיר קצת, תמיד בריח זה מזכיר לי קצת טופי. אז, וזה הסוד, זה הטעם המיוחד בעוגיות האלה, אז אל תוותרו, אל תוותרו על החמאה החומה, אני אומרת לכם. אני ממיסה את החמאה, אוקיי, עכשיו כל החמאה נמסה, מרגע שהיא נמסה אתם מערבבים, ואנחנו על אש בינונית, כל הזמן על אש בינונית, וכל הזמן מערבבים. מרגע שזה נמס, בערך, זה לוקח בערך 2-3 דקות, עד שאתם תראו שהחמאה, הופכת להיות זהובה. אתם תראו פתאום מוצקי חלב, אתם תראו ממש פירורים קטנים כאלה שהופכים להיות זהובים. והסימן הכי הכי מוכר כשזה מוכן, זה כשמתחיל להיות ממש קצף כזה מעל החמאה. 2-3 דקות, זה הכל. זהו, אתם רואים, אני סוגרת מיד, אתם רואים שנהיה קצף, ואתם תכף תראו, לא כל כך רואים, אבל יש מוצקי חלב כזה שהפכו לשחומים. ישר מוציאים את זה לקערה, לא להשאיר את זה בסיר, כי זה ממשיך את הבישול שלו. זה ממשיך, ואם תשאירו את זה בסיר, זה פשוט יישרף. אתם רואים איזה צבע נהיה? תראו, נהיה צבע כזה, זהוב, וממש אפשר לראות את הפירורים הקטנים האלה של המוצקי חלב שהפכו להיות... זהובים. אני נותנת לזה להתקרר 10 דקות, להצטנן, לא לאשר להוסיף את המצרכים. טוב, החמאה החומה פה קצת הצטננה, אני לא רוצה פשוט להוסיף את הביצה ישר לחמאה הרותחת, כי הביצה תתבשל. אז בגלל זה חשוב לתת לחמאה להצטנן. עכשיו אני אוהבת להשתמש בשוקולד, כאילו, או במטבעות שוקולד, או בשוקולד קוביות. מאשר בצ'וקלט צ'יפס, כי זה, לא יודעת, זה יותר טעים, אפשר לחתוך את זה בגודל שאוהבים, וזה פשוט יוצר
ממש שלוליות של שוקולד בתוך העוגיות, הרבה יותר טעימות לדעתי. אז אפשר גם להשתמש בשוקולד חלב, בשוקולד לבן, מה שאוהבים. אני קוצצת את השוקולד. אוקיי, קצצתי, בכוונה, אני קוצצת את זה לחתיכות די גדולות, לא ממש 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 קטנות. אוקיי, עכשיו אני קודם לוקחת את האבקת שקדים, אני מוסיפה, בעצם מערבבת את כל החומרים היבשים, את האבקת סודה לשתייה, ביחד עם המלח, אני מערבבת קצת. עכשיו, אתם מבינים איזה ריח, יש לזה ריח כמו של טופי, וזה כל כך, כל כך, כל כך משדרג את העוגיות האלה שעושים חמאה חומה. אני מוסיפה את הביצה, סוכר חום כהה, תמצית וניל, זה ממש עוגיות די פשוטות, ממש לא קשות להכנה וכל כך טעימות, כל כך, אני מערבבת. זהו, נערבב ממש טוב, עד שנהיית לי תערובת אחידה, וזהו, ואני מוסיפה את האבקת שקדים וכל מה שהרבבנו לתוכה, מערבבת. וממש לפני שזה נהיה לי תערובת אחידה הכל, אני מוסיפה את השוקולד. אני לא מוסיפה הכל, אני אוהבת להשאיר קצת כמה בצד כדי לשים מעל העוגיה. אני מוסיפה איזה, שומרת כמה יחידות פה בצד, ומערבבת את השוקולד עד שנהיית לי תערובת אחידה. אוקיי, יש לנו פה את הבצק של העוגיות, בצק מושלם, נוח לעבודה. הדלקתי כבר את התנור 180 מעלות. עכשיו אני פשוט עושה לי, יוצרת לי את העוגיות. יש לי פה תבנית אפייה מרופדת בנייר אפייה. אני אוהבת לעבוד עם כף קפיצית, בינונית. אני לוקחת קצת ממלאה את הכף בתערובת של העוגיות ומניחה. עכשיו אם אין לכם כף, פשוט תיקחו. אפשר עם ידיים טיפה רטובות אם הבצק נדבק, אבל הבצק לא, ממש לא נדבק גם. פשוט לגלגל ולהניח. טוב, סידרתי את ה... יש לי פה עוד תבנית מאחורה. אני שמה מהשוקולד חתיכות, איזה חתיכת שוקולד אחת על כל העוגיה מלמעלה, ככה שזה יבצבץ השוקולד מלמעלה. עכשיו, אני עוזר, הם לא הכי משתתחות באפייה, אז אני אוהבת קצת לעזור להם. אתם לא חייבים תכלס לעשות את זה, למעוך אותם, הם יכולות להישאר ככה עגולות, אבל אני אוהבת אותם קצת יותר שטוחות, אז אני עם היד קצת לוחצת אותם שישתתחו. זהו, שיתחתי אותם. עכשיו אני מכניסה לתנור 180 מעלות, 10 דקות בערך, עד שאתם רואים שהקצה, הקצוות של העוגיה מזהיבות, אבל בפנים, באמצע זה עדיין קצת נשאר כזה בהיר, זה אומר שזה מוכן. מוציאים, נותנים לזה להצטנן ואפשר לאכול. אז יאללה, תנור. טוב, העוגיות פה קיבלו צבע יפה, השתתחו יפה, מהממות, אני שמה אותם פה. עכשיו אני אראה לכם, רגע, נוציא פה קיסם. זה טריק חמוד שאני אוהבת לעשות, כשהעוגיות עוד חמות, אני אוהבת את הגושי שוקולד, לפרק אותם כזה, ולעשות כזה מערבולת, ככה בעצם, זה מין טריק כזה חמוד, ככה בעצם השוקולד הוא מבריק כזה, וזה פשוט גם מצטלם יותר טוב, זה אולי יותר עניין כזה של צילום אוכל, אבל סתם אם בא לכם גם לעשות את זה, זה נחמד. טוב, העוגיות, נתתי להם להצטנן בתבנית עצמה 10 דקות בערך, אחרי 10 דקות רבע שעה, אני מעבירה אותן לתבנית, לרשת צינון, ככה שיסיימו להצטנן על הרשת הצינון. טוב, תראו איך הן יפות קודם כל. ממבט עליהן הן בכלל לא נראות כמו עוגיות ללא גלוטן או משהו כזה, הן לגמרי נראות כמו עוגיות רגילות. בואו נטעם אותן. עכשיו אני יודעת שזה לא פסח ויש עוד זמן עד פסח, אבל הן גם קשורות לפסח, אז הן מעולות גם לפסח. מושלמות. טעימות, החמאה החומה
כמה שהיא משדרגת בטעם, הן קריספיות בצדדים, נרקות מבפנים, תתנו לה לאנשים להתאמת זה, אף אחד בכלל לא יעלה על, על דעתו של עוגיות ללא גלוטן, קלות להכנה. עכשיו מה שחשוב לי להגיד, כשהן יוצאות מהתנור הן קריספיות בצדדים ורקות באמצע, אבל ככל שעובר הזמן והן מצטננות לגמרי, אפילו איזה שעתיים אחרי, שלוש שעות, הן כבר, הן לא נשארות קריספיות, הן פשוט הופכות להיות רכות, שזה בסדר, הן גם טעימות ככה. אבל, טוב, זה פשוט, זה ימי, ימי, ימי. פשוט תכינו אותם, ותבינו על מה אני מדברת. עוגיות, ללא גלוטן, הכי טעימות שיש. שיש, נקודה. המתכון המלא נמצא כמובן באתר שלי, תנסו ותראו ותירשמו לערוץ היוטיוב והפייסבוק והאינסטגרם כדי להמשיך להתעדכן בסרטונים שאני מעלה. אני ממש מתרגשת שככה פתחתי את הקטגוריה החדשה הזאת של הללו גלוטן. מקווה שתהנו ממנה הרבה. אני מקווה שנהנתם מהסרטון ואנחנו כמובן נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.